يوم צילום שקרים, واحد, اثنين, ثلاثة, الله. חזק, לא לפחד. אתה רואים אותך צוחק מאחורה. אי אפשר, הם לא טיפשים. זה לא אמין, את טיפה יותר רגוע. יש לנו את זה, מעולה, זה מעולה. תעצור, זה חייב טאצ'אפ. בוא נשים לך קצת קמח קפה קטשופ, אתה תהיה קצת... נצלם. מעולה. אבל הילד מסתכל למצלמה, אני לא פה, אני לא מצלם. עם דמעות אבל, חשוב, דמעות, אתם בוכים לדמעות. רואים אותך בכל העולם, את צריכה לבכות עם דמעות, אי אפשר לבכות בלי דמעות. הילד לא טוב, ילד שבוכה, ככה זה מרגש. يا جمال كان عاد תצעק. קאט, תביא לי ילד אחר. אתה כצמקו אתה שופע אתה בטח. ושמה שופע אתה יותר מדי טוב, אתה. נטפליקס אתה. קאט, יש לנו את זה. ברואים, תתיז קצת מים, הם בוכים בלי דמעות, זה בעיה. בוא לך את הבן שלך, הרגו לך אותו, מעולה, את מעולה. בואי אליי, מעולה. חושב שיש לנו את זה. ליברן תעצור מסמה. חברים, תודה רבה לכם על הכל. מחר אנחנו נצלם הלוויה, נקווה שגם יזה, עמינו בעולם. שוקרן, אני רוצה למות.